כל הקניינים זה ודאי כמו הצד השני, שזה רק הרצאה. אתה מראה שאתה, כמו אבא של החזוני שאומר, שאתה מראה שאתה, אתה מראה שאתה מוכן, אתה מראה גילוי דעת שאתה מותן להחצה, שאתה מקדים. אבל בכסף, יש משהו אולי מיוחד, שהעברת הכסף עושה אופן אוטומטי שהדבר השני שאתה נותן. אולי זה, לא בטוח שזה כמו עצמם, אני חשבתי על זה. אולי כן, אולי לא. אני רוצה להגיד יותר מעצמם. עצמם אומר, בגלל שקיבלת כסף, זה מחייב אותך להחזיר. מה אתה מחזיר? את החומר שאתה מוכר. זה מה שאומר עצמם. אני אומר שהעברת הכסף בעצם עושה שבאופן אוטומטי הדבר השני כבר נקנה, בגלל שזה גופה אחרת, לא בגלל התחייבות. אז מה אומר? בגלל שקיבלת כסף, אז אתה מתחייב להחזיר משהו, מה אתה מחזיר? או הכסף או החומר. אז אתה מחזיר את החומר, אתה רוצה להחזיר את הכסף. זה מה שאומר עצמם. אתה אז אומר, לא, הכסף זה כמו הגבעה או כמו משיחי, זה כמו אחד מהקניינים, כדי להחליטים של כמו מצא. זה ודאי שאתה זו כמו הצד השני, אני מסכים איתך. שעצמה הוא כמו הצד השני, לא בטוח. אני רוצה להגיד לו יותר קיצוני אפילו. שעברת הכסף הוא בעצם קניין. כמו ביה, המקדש בביה. איך הקניין נעשה? באופן אוטומטי. הביה הוא אקנה. כמו חזוקה. כן. הביה הוא אקנה. אז הכסף הוא אקנה. טוב, צריך להבין מה זאת אומרת. אבל אולי זה כל הכוח של כסף, כל החידוש של הכסף של הפרק, שהכסף שזה כוח קניין שעברת עצמו הוא הגורם. וזה דבר שצריך, זה עבור, דבר שצריך ריצוי של הרצון. אז אני אומר שלפי התוספות, אם צריך כסף בעצם, אז לא שייך שאיסור הנאה יהיה כסף בעצם. זה ודאי שלא. בגלל שאיסור הנאה אין להם כסף, אין להם דין כסף. חייב לי דבר, הגמרא אומר שבפסח התורה צריכה להחזיר את זה, להחזיר את הפסח במקומך, זה אחד משתי דברים שהתורה יחזיר ברשותך, חמץ ובור במזרעי. למה צריך להחזיר? תגיד שזה שלך מבחינת, שזה שלך. למה כדי לעבור בלירים בלימצא צריך שזה איש, התורה יעשה איזה חידוש דין, תחזיר לך את החמץ, כדי שתבוא. אל תעשה לשום דבר. זה שני מבחינת, לא מדי רנה אתה. זה כסף, ככה אתה עושה צורך. אז מה צריך להגיד? שלא, שבגלל שלא דרך הנחה זה פעולה חיצוני לדבר, או לסחוף אותה וכו', זאת אומרת, זה לא עכשיו, אז זה לא חפצה של כסף. זה לא, אין לו כסף. אבל זה לא חפצה שהוא שלי. הוא לא שלך. אומר פה על יצא. זה קושי, למה זה לא שלך? אתה רואה שאתה יכול להפצות הרבה כסף אם זה לא בדרך הנעתם. אז רואים שלא בדרך הנעתם, זה לא עושה שזה שלך. עושה בבעלות גם. כן, פקע בעלות. אז זה אפשר להגיד שבעלות שלא יכול להשתמש בכל דבר, פקד שם בעלות. יכול להיות. יכול להיות שלא הוא רעיית מורד. יכול להיות שבעלות חלקית זה לא בעלות. הבידוי של בעלות שיכול לעשות עם זה, יש קשר למה שרוצה. אם אני, יש לי קצת מניות, זה השאלות של המניות. האם מותר לקנות מניות של מקדונלד, מאירופה או באמריקה, שהם עושים בשר בחלב, והאם זה זה? זה מוישי והרבי, יש אומרים כן, יש אומרים לא. יש אומרים שבעלות חלקית זה לא בעלות. אז לפי זה אין לי שום ראייה. אם בעלות חלקית זה בעלות, יכול להיות שזה כן שלך, אבל זה חלקית שלך, אבל זה לא עובר אותך לבעל, אבל הקניין כסף נשאר. אבל אם אתה לומד שבעלות חלקית זה כן בעלות, וככה הרבה פוסקים לגבי מניות, לא לקנות מניות של שיבס, או של דברים שזה של יהודים שעובר פסח, יש בעיה עם כל וויסקי ועם... בגלל שוח טוב, עם בשר וחלב וזה, שייסעו בענור. אבל מכל מקום, אז רואים שדבר שלא דרך, אם אם העברת הכסף עצמו היה גורם את הקניין, ודאי לא שייך למה שאישה מתקדש של ביסור ענור. אלא מה? שתוספות צובר שהכסף הוא רק החיצים זה כדי לגרום ריצוי. ואמרנו בהתחלה שתוספות צובר, התוספות הוא החסיד של קידוש הכסף. שהכסף זה לא גנאי אולה ולא, אבל זה לא משנה, בגלל זה כן קניין כסף ורק כסף, אלא הכסף במובן שהכסף הוא יחידים זה כדי לגרום הקנאה מסוימת עבור הכסף, שזה נקרא קניין כסף, אבל לא בגלל העברת הכסף, אלא בגלל יחידים זה להקנות את עצמה על ידי כסף. זה יכול להיות, יכול לעשות זה בזה שיש פה איסור הנאה
שיש לו ערך ממוני, שהיא יכולה להגיע לפחותה, אם דעתה עליה, וזה גם מדויין בהשרת הסביבה. לא סמכה דייטה, אין, אבל אם סמכה דייטה, אם היא רוצה להתקדש עם הערך, אז כן, אז למה בוודאי לא? לא אומר לזה רק דרבנן. למה בוודאי זה רק דרבנן? בגלל שבמדע אין פה ערך. אתה צריך לעשות פעולה חיצונית לדבר כדי להגיע לערך. פה מונה בחפץ את הכוח של הכסף כאן. ויש הרבה דווקא מן החקירה הזאת. מה שאמרנו למחת, לפחץ חיים או להתחוק ו... צריך להיות שהדבר עצמו מונה בתוך את הכסף. לא שאתה יכול להגיע לכסף. פרט, זה פרט פלוינט, זה תמוע מאוד, שהשעה המלך אומר שהתחוק שווה $2,000, שרוצים לפגוע את זה לרבי מגור, $5,000, אני לוקח את זה בסוכות, הרי את מקודשת לי בהתחוק זה ששווה, אני לא מקודשת, לפי השעה המלך. אז אני שאלתי קושה, בסדר, שאלתי שאני מקודשת בהתחוק. שתהיה בהנאה של היתרוק, כמו לדבר בשלטון, אז צריך להגיד, חידוש רע. להגיד את זה בשלטון. אולי לא, אולי דבר שאין לו שוק, צריך גם לדבר בשלטון, יש לו שוק ויש לו ערך. זה פעולה שיש לו ערך מעצמו. זאת אומרת, סוברים שהמחיר הוא לא נקבע על ידי שאנשים מוכנים לשלם הרבה כסף, על דבר שהוא לא שווה כסף. זה לא הופך אותו לשם. צריך שהדבר עצמו חוזר להיות שווה. איך דבר עצמו חוזר להיות שווה, בזמן שמשתלמים עבור הדבר עצמו, ואולי הענה הזה לשוק. זה לא... זה סוג של כבוד. לא. כבוד לכולם, זה אותו דבר. כן. הענה עצמו לא. עכשיו, הרמב״ם, אני חושב שם, יש שתי דקות. אמרנו הרמב״ם, ברמב״ם יש מחלוקת, וזה המגיד משנה. והמגיד משנה, רוב הראשוני, ראש, רן, חשבו, שהם אומרים שהרמב״ם זה לא רייס. המגיד משנה זה רבון. אך ראינו, אמרנו שלפי הרמב״ם ודאי צריך ענה. איפה ענה? אז יש שרצו לפרש את המחלוקת בין המגיד משנה לשאר הראשונים, שלפי הרמב״ם, כמו שאמרנו ברן, צריך שתי הדברים, גם את ההנאה וגם את דין כסף. והמגיד משנה יסבור שזה לא דין כסף בזה שיש שם בשייכותו, והרשב"א והסומרים שכן, אבל לא נראה את זה אם קוראים את המגיד משנה. הוא לא מדבר אף פעם על דין פרוטו, על דין של הכסף. הוא מדבר משמע שזה אין פה מספיק הנאה. אז יש מחלוקת מעניינת. דבר, הרשב"א, הראש והר"ן הסבירו שכל כסף שאתה נותן, זה רק אפשרות של הנאה. לפי הרמב"ם שאנחנו אמרנו שאפשר לקדש רק אם יקבל הנאה ממשית, לא, מטרת להחזיר, זה לא קידושים בכלל, דורי זה, בגלל שאפילו אם זה כסף, אפשר לקנות את זה כמו ראינו, אבל זה לא, היא לא קיבלה שום הנאה בזה. או מילווה, היא לא קיבלה הנאה, היא קיבלה מחילת של $1,000,000, היא לא צריכה לשם, אבל לא קיבלה הנאה מהנתינה. אז כל כסף זה לא הנאה, כל כסף זה אפשרות להגיע להנאה. אז המגיד משנה כי זה רק דרבנן. המגיד לא בגלל הדין של פחותה. מדויק בלשון שלנו, הוא אומר זה לשון מורנו מראה, המורנו לא מדבר בכלל על פחותה, הוא מדבר שזה לא שווה פחותה פה וזה שווה פחותה שם. משמע שחסר פה ענת הפחותה. אז המגיד משנה ילמד באופן רדיקלי את הרמב״ם, שהיא צריכה לקבל בתכלס את ההנאה כדי להתקדש. בזה שיש לה אפשרות להגיע להתנעת פחותה, זה לא מקודש. ושאר הראשונים הסברו שאפשרות, שכל כסף זה אפשרות ההנאה. אז גם פה בזה שהיא יכולה ללכת למדי ולקמת אפשרות ההנאה, זה נקרא שהיא קיבלה את ההנאה. זה המחלוקת שלהם. לא המחלוקת אם זה ההנאה. אז לפי זה יצאו שכל השיטות מתרוצות, ובעזרת השם נמשיך. עכשיו רגע, רק חצי, אנחנו ממשיכים. ואחרי צהריים אני נותן את הצ'קים. שתיים, אז לא עברנו את הביקורת. אז פעם שעברה, חצי מהכולל לא אשם בזה, היה חסר אחד אחרי, אז הם יכולים להגיע כל רגע, וצריך ממש להקפיד, ומי שלא יכול להגיע שיתקשר, איפה אפשר להתקשר, שיתקן כדי שהטלפון יהיה מוכן, שאם הם באים שיהיה פה, ופעם שנייה הם לא עוברים על הדיקות, זה קטסטרופה. שיהיה תעודת זהות, כן. ושכל אחד יביא את התעודת, ציפני ישווה את התעודת הזאת. עכשיו, לומדים מתחילים יום ראשון, יום שני, לומדים פשטה, זאת אומרת, מי שמקדש חצי אישה,
ולומדים פשטה ואחר כך, בסדר, זה יהיה כתוב פה ביום ראשון ויום שני. עכשיו, קצת אם לא גמרתם, מדי מתחילים את הסוגיה בדף ז'.